שרון, זה נכון להגיד שבעצם בכל, יש הרבה אלקטורט חברתי מאז. באמת מפלגה שלא רק דיברה חברתי, היא עשתה דברים. אנחנו שנים, אפשר להגיד שגם העשייה, החקיקה שלה, בעיקר חקיקה, כי היא לא ישבה בממשלות, הייתה מאוד מאוד מאובחנת, והם לא נהנים מהקולות האלה של המחאה. נכון, צריך גם לומר שבבחירות הללו אנחנו רואים במצע של מפלגת מרצ שהאמירות הן מאוד ברורות, גם בנושא ההפרטות וגם בנושא עובדי קבלן, ופה באמת צריך להגיד מילה טובה, כי בשאר המצעים אנחנו רואים הרבה מאוד אמירות עמומות, פה דווקא רואים משהו שהוא מאוד החלטי ומאוד ברור, אבל אני חושבת שיש איזשהו משהו שלא מצליח לעבור לציבור. אתם מאוד חברתיים, אתם גם נתפסים מאוד חברתיים, ויש לכם הרבה עשייה חברתית, אבל מה לגבי העניין הכלכלי, לגבי עניין הדיור? ראיתי שיש התייחסות מאוד גדולה לעניין הדיור הציבורי במצע, אבל מה לגבי הדיור לזוגות הצעירים, או הדיור בר השגה? נכון, אבל עיקר ההתייחסות היא באמת לדיור הציבורי. ממש לא. אולי יכול להיות שאתם לא מצליחים אולי להעביר את המסר, כמו שהייתם רוצים, בעניין הכלכלי, כי יש כאן איזשהו משבר. יש את משבר הדיור, יש את דוחות המבקר. הדברים הללו על השולחן. טוב, אני רוצה לכפור מכל וכל במה שאת אומרת. כיוון שאני קראתי את המצע שלנו. כתבתי ואני, אותו. לא, לא כתבתי אותו, כתבו אותו שורה מי שלנו. מי כתב אותו? כתבו אותו שתי כלכלניות צעירות, רעות מרציאנו ויערה אמן, תוך התייעצות עם המומחים הכי משמעותיים. אני רוצה להגיד כמה דברים. התוכנית של מרץ היא התוכנית הכי חברתית, וזה לא פלא, מרץ אתמול זכתה בדירוג של המשמר החברתי של הכנסת כמפלגה הכי חברתית, וגם התוכנית שלנו היא תוכנית חברתית. במה ההבדל בין התוכנית שלנו למשל המחנה הציוני? אנחנו מדברים על החזרת מדינת הרווחה. אנחנו לא מבקשים כמו המחנה הציוני בתוכנית שטרכטנברג הציג, שרק מבקש לעשות שינויים קוסמטיים בשיטה. אנחנו מבקשים לשנות את השיטה, ולכן אנחנו גם מראים מקורות תקציביים. אנחנו מדברים על תוכנית שעלות שלה 26.5 מיליארד שקלים, לעומת המחנה הציוני שזה 6.9 מיליארד שקלים, ששם המדדים העיקריים זה צמיחה, ואנחנו מדברים על צמצום פערים וסגירת האי שוויון. זו תפיסה אחרת לגמרי. ומתוך התפיסה הזאת, ולכן גם הדיור הציבורי אחד מהדגלים שלהם. אז רגע, אני מגיע. ולכן מתוך התפיסה הזו, אנחנו בעצם מציגים מודל איך מתמודדים, נגיד בגדול עם יוקר המחיה, כרגע יש לנו עוד שורה של דברים, אבל עם יוקר המחיה. אנחנו אומרים גם להיאבק ברשתות השיווק שמתאמות מחירים, גם ביוקר המחיה הפיננסי, ריכוזיות, חברות אשראי, דיור. אני רוצה להגיד, ועוני כמובן למגר את העוני, אבל בנושא דיור, אנחנו מציגים שתי הצעות בנושא דיור, או שלוש הצעות מרכזיות. אחד זה בכל מה שקשור לדיור הציבורי. היום מזל המדינה מחזיקה ב3 מיליארד שקלים, שהיא מכרה דירות בדיור ציבורי, ולא משקיע את הכסף הזה לבנייה של דירות חדשות. אנחנו מדברים על בנייה מיידית של 15,000 דירות חדשות לדיור ציבורי. מתן אפשרות לסחירות, הנחות על סחירות, משכנתאות לסחירות. אנחנו מדברים גם על דיור בר השגה. אנחנו אומרים את הדבר הבא. כל קבלן שבונה מעל 30 יחידות דיור, אנחנו מבקשים לחייב בנייה לדיור בר השגה. דבר נוסף אנחנו אומרים, שלא ייתכן שעומדות במדינת ישראל 47,000 דירות ריקות, שלא ממסים אותן. אנחנו אומרים, בואו נמסה באחוז אחד מערך הדירה. הדבר הזה ישחרר ויפתח כאן. יש לנו שורה של הצעות. להגיד שאנחנו מתמסקים רק בדיור הציבורי. ומאיפה הגיעו המקורות? אז אוקיי, זאת נקודה. כי התוכנית שלכם היא מאוד מפורטת בעניין הזה. התוכנית שלנו מפורטת באחד לאחד. לא רק בעניין הזה, בכל. בכל התוכנית מפורטת. זו תוכנית סופר רצינית. כתבו אותה, זאת אומרת, אנחנו רצינית, אבל לא ישימה. מאוד ישימה. אני אגיד מה, אז אני אומרת, אני אגיד בגדול, אני לא אכנס לפרטים, אבל בגדול אני אגיד על 3 מסגרות מאוד משמעותיות שאפשר לטרנספר את הכסף ממקום למקום. קודם כל, בכל מה שקשור לבעלי ההון והפטורים שמעניקים. אנחנו מתנגדים למדיניות ההטבות לבעלי ההון, על תשלומי המס הזעומים. אנחנו חושבים שלא צריך להוריד מיסים ישירים ולהעלות מיסים עקיפים. אנחנו חושבים שכל הדבר הזה הוא פשוט בלתי מתקבל על הדעת. אם היה אומץ לראש ממשלה או למי שיהיה שר האוצר הבא לבטל את הפטורים, זה המון המון כסף, זו הערה אחת. אני אומרת בגדול. הערה השנייה זה הפטורים והעדפות והטבות לממסד המתנחלי. הכסף העצום שהולך לממסד המתנחלי, מדברת לא על שימור מי שחי ומה שנקרא גידול טבעי. לא יכול להיות שילד באפרת, או לא יודעת איפה, יקבל פי 2 ילד בבאר שבע או בתל אביב. זה דבר אחד.
אז המתנחלים, בעלי הון, בממסד הביטחוני. ואני לא מדברת על דברים שקשורים להגנה על ביטחון המדינה. הכסף שהולך כל פעם בתקציב, בתקציב השחור, לממסד הביטחוני, אפשר לעשות טיפולי שיניים, ו-800 מעונות. אבל התוכנית שלכם במאות מיליארדים. 26.5 מיליארד שקלים. אני אומרת את זה בגדול, אני לא נכנסת עכשיו לכל סיט. כל מקום אנחנו מראים יכולת תקציבית. מה שהוא יעבור מפה, יעבור מפה. במצב לא ראיתי את היכולת. אז בואו שנייה, בואו רגע. בתוכנית שלכם. אז דעת מה, בואי ננסה ככה, בגלל שזה לא, אני בטוחה שזה לא סיסמאות, זה מצב מאוד רציני. אבל כדי שניתן כלים למתלבטים להחליט, אז בואי תגידי מה ההבדל במצע או בסדר היום הכלכלי-חברתי שלכם. אתם מול כולנו של כחלון ואחר כך מול לפיד, זה שתי המפלגות עם הדגלים. תראה, כחלון הולך הרבה על נושאי צרכנות, יש לו מצע מאוד רציני אני חושבת. אנחנו מציגים, אולי נגיד ככה, כשמרץ מציגה את התוכנית שלה המדינית, החברתית והאזרחית, זה נובע מתוך תפיסה שאנחנו נאבקים לחברה צודקת. Okay. עכשיו, מה זה אומר חברה צודקת? חברה צודקת נאבקת בכלכלה מושחתת, ריכוזית ולא שוויונית, אבל גם אומרת שאי אפשר לשלוט על עם אחר, ואומרת צריך דמוקרטיה חזקה שנאבקת בגזענות. זו תפיסת עולם. אבל ככה הוא מדבר על דיור בעיקר. האמת היא שזה תשובה מעולה. כן, אבל ככה הוא לא מדבר רק על צרכנות, זה לא נכון לומר, הוא מדבר על דיור. רגע, שנייה, אני חושבת שנגעת פה בנקודה, כי כחלון שהיה פה ונשאל על כך, בעצם אמר, אל תדברו איתי על זה, כי הוא שהיה פה גם מ-67, אני מפריד, לא מ... אז זה מה שאני רוצה להגיד. אנחנו מדברים על שלושה דגלים, בגדול, יש לנו הרבה פרקים, יש לנו 14 פרקים במצע שלנו, שבעצם הכל נובע מהתפיסה שאנחנו נאבקים לשוויון. אנחנו לא עובדים אצל המגזר שלנו, אנחנו פועלים באופן אוניברסלי ב-14 תחומים מרכזיים, כשנקודת המוצא היא שוויון, סולידריות עם קבוצות מודרות, מופלות. פעם ראשונה שאנחנו נותנים התייחסות למזרחים, לפריפריה, לאתיופים, הכל קבוצות מודרות. עכשיו אני אומרת ככה, אנחנו משלבים בין המאבק הכלכלי למאבק לסיום הכיבוש ולהגנה על הדמוקרטיה נגד גזענות ואפליה. כשאני קוראת את המצע של כחלון ואני ראיתי את זה וקראתי אותו, יש שם פרקים מצוינים בנושאים החברתיים. חלקם נובעים מתוך תפיסת עולם שמרנית לעומתנו, אנחנו מציגים תפיסת עולם סוציאל דמוקרטית. הרבה יותר צרכנות שם מאשר... יותר סוציאל מאשר סוציאל דמוקרטית. לא, אני ממש חולקת עלייך. כן, ממש. תפיסת, למה את חושבת? תפיסת עולם סוציאל דמוקרטית. מפני שיש כאן מרכוז של המערכת, בעצם להעביר מחדש את כל הקבוצות ואת כל השירותים שהמדינה הורידה מעצמה להחזיר, ואנחנו נחזור עוד מעט לשנות ה-50 של מפאי. ממש לא, ממש לא. ופיקוח, וכל הזמן פיקוח. בוודאי. אני ראיתי את הנושא של הפיקוח וחשבתי שהעם יהיה חצי מפקחים, חצי מפוקחים. אני חושבת שזה הבנה... שיש כאן, יש כאן, אם אנחנו נחזיר את כל העוצמה לידי השלטון והממשל... זה לא הצעה. אני חושבת שזה חוסר הבנה של הקריאה של מה שאנחנו מציעים, סליחה שאני אומרת... אני קראתי מצעים... במלוא הערכה, סליחה שאני אומרת את זה. זה חוסר הבנה של התפיסה הסוציאל-דמוקרטית. מה זה אומר תפיסה סוציאל-דמוקרטית? זה אומר לחזור למדינת רווחה. מה זה אומר למדינת רווחה? להחזיר את כל מה שקוצץ בשירותים החברתיים. לא. המדינה הזאת, רגע, המדינה הזאת, ברבות השנים, בעיקר בשנים האחרונות, קיצצה בשירותים. רק בוא ניקח את הממשלה האחרונה, את התקציב האחרון. 2 מיליארד שקלים הורידו פלט לרוחב בכל השירותים החברתיים. אנחנו אומרים, קודם כל, את צודקת, בואו נחזיר את כל מה שקשור להוצאה האזרחית. אנחנו רוצים לצמצם את הפגיעה באזרחים. מי ייתן את השירותים? הממשלה? לא הצעתי את זה, סליחה, זה שני דברים. מי ייתן את השירותים? אני שואלת מי ייתן את השירותים האלה. קודם כל, זה אחריות של המדינה, לא להפריט את השירותים החברתיים. אוקיי, אז הממשלה תיתן את השירותים. כן, המדינה צריכה... היא תהיה מרכוזית? זה לא קשור למרכוזית, זה קשור... ברגע שהיא מחלקת שירותים ויהיה פיקוח? לא, רגע, פיקוח, אני אגיד על מה אנחנו דיברנו על הפיקוח, אז בואי נעשה סדר. המדינה צריכה להעניק שירותים חברתיים לאזרחים. זה התפקיד שלה. מה שקרה כאן בשנים האחרונות, שאנחנו הפרטנו את עצמנו לדעת, והפרטנו באופן הזה שרק מי שיש לו אמצעים ומשאבים יכול לתת שירותים למי שלא מקבל אותם באופן המסודר. אז אנחנו אומרים פיקוח זה על הרגולציה. אנחנו אומרים זה לא יכול להיות. אני אתן לך דוגמה מה זה אומר פיקוח. אם היום הממונה על שוק ההון, או היה הממונה על שוק ההון, עודד שריג, שאישר לשלמה אליהו שורה של
הטבות והנחות לרכוש את מגדל, עובר מחר להיות המנכ״ל, או לא יודעת בדיוק מה התפקיד שלו, בחברת הביטוח אליהו, זה אומר שהרגולציה לא מספיק חזקה. צריך לעשות תקופות צינון, צריך להפריט חברות כרטיסי אשראי מהבנקים. זה אומר פיקוח ורגולציה. אוקיי. לא, אנחנו לא מבקשים למשל... רגע, בואו, בגלל ש... רגע, שנייה, שרון, השנייה. יש לנו שתי דקות, אז בואו ננצל אותם בשנייה. יכול להיות שציבור לא קונה את מה שאת אומרת, הוא מבין שמצד אחד יש את בעלי ההון וצריך לטפל, אבל אי אפשר אולי לעשות את מה שאת מציעה. יכול להיות שהוא כן מאמין לכחלון ולפיד שמציע דברים מתונים יותר. אז בואי ככה תתמקדי, יש לך דקה, תעשי את ההבחנה בינך לבין לפיד. טוב, לפיד בכלל לא, הוא שמרן. הוא שמרן, אבל הוא דת, הוא לוקח את קולות המחאה, אי אפשר להתווכח. אני לא יודעת, קודם כל אין מתלבטים, כמעט אין מתלבטים בינינו לבין לפיד, אז זה לא ממש שאת יודעת, זה לא בתפיסה שלנו, הוא במרכז, הוא במרכז הלאומני, יותר מרכז ימין מאשר מרכז. דרך אגב, האמת, אני לא יודעת מה התפיסה שלו. אני לא סגורה. אני אומרת את זה ברצינות. אין לי מושג מה תפיסת העולם שלו. לפיד בונה על הזיכרון הקצר של הציבור. הוא היה שר אוצר גרוע. פשוט גרוע. הוא דרדר היום את הילדים במדינת ישראל. לא הוא אחראי היחידי, זה התחיל קודם, אבל עוד 50 אלף ילדים ירדו מתחת לקו העוני. 850 אלף ילדים במדינת ישראל מתחת לקו העוני, כשלא פגעו בבעלי העון. מה זה מתון? מה זה מתון? אחריות של שר אוצרי להביא למצב שלא ייתכן ש10% מאזרחי המדינה מחזיקים ב-70% מהעון. זאת אחריות של שר אוצר ושל כל ממשלה. אוקיי, וזה האחריות שלנו. נקודה מצוינת, הייתי רוצה לשאול אותך, במקרה שתתגלגלי לממשלה הבאה, איזה שרה היית רוצה להיות? תראה, אני רוצה להגיד ככה, אם נהיה בממשלה, זה לא יהיה במקרה, ולא אוקיי. נתגלגל. אנחנו אוקיי. נגיע לשם בכבוד על רגלינו. אבל באמת דילמה קשה, אני משתעשעת ברעיון הזה, בין שרת הפנים לשרת החינוך, אילן גילון, שר הרווחה, יכולה להיות ממשלה נהדרת. אוקיי, טוב, אז אנחנו הגענו לסיום. תודה רבה שבאת. תודה רבה לכם. חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה לדוקטור אפרת קנולר, ותודה רבה לך, שרון אמן, ותודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה פה בקרוב, בתוכנית נוספת של בין המצעים, עם מפלגה אחרת, בינתיים להתראות ולכו להצביע.